גם אנחנו בענייני דת, בצל המתיחות הקיימת במושבה יבניאל בין התושבים הוותיקים והחילונים לבין גרעין דתי שהתיישב במקום לפני למעלה מעשור, יזמו שם באחרונה מפגשי גישור, אלא שאז גילו המארגנים שלא כל הצדדים מוכנים לצאת אל המסע המשותף, כתבתנו בעמקים יעל גאטון עם הפרטים. מה יהיה כשהם יהיו יותר מאיתנו? תהיה בעיה, זה הבעיה. והבעיה שחוצה את לב המושבה הפסטורלית יבניאל היא מתיחות בלתי פוסקת בין קהילת האיכרים, אוכלוסייה חילונית שהקימה את המושבה, לבין 400 משפחות חסידיו של רבי נחמן מברסלב. אפשר לקרוא להם אפילו קאט חרדית של הברסלבים. קונים כל בית שמתפנה, מתרבים פה, ומאיימים על צביון היישוב. בעוד 10 שנים, כשהאוכלוסייה החרדית היא יותר מהאוכלוסייה הדתית, המסורתית, חילונית, יחליטו שלא נוסעים בשבת, או שתנועת הצופים לא תעבוד בשבת. לכן רצינו לעשות מין אמנה, וזה לא התבצע, ולכן החלטנו לשנות גישה. ובמסגרת שינוי הגישה החליטו במועצה לייסד מפגשי גישור במטרה לכתוב אמנה משותפת שתכתיב אורחות חיים. הייתה הסכמה הדדית לקיים את התהליך, אבל רק צד אחד הופיע לדיונים. ברסלבים הסכימו על התהליך של הגישור, אבל הם לא באו. הם להביא את התושבים עצמם שלנו, מהחבר'ה מהקהילה, הם פשוט לא הבינו מה הבעיה. כאילו מה להסביר, לא מפריע לנו שום דבר. השיחה במטה הבחירות של ש"ס עם מנכ״ל מוסדות ברסלב בעיר הבהירה את עומק הפער. מצד אחד התושבים הוותיקים חוששים לצביון היישוב ומרגישים שהם משתלטים להם על הקרקעות, ומנגד קבוצה שגדלה ומתבדלת ורק מבקשת שיעזבו אותה בשקט. להם אין בעיות, אלא המון המון סבלנות. הם מחכים פשוט מאוד שאנחנו נמות והם ישתלטו. אני לא חושב שבאנו להשתלט, זה לא המטרה. אני רוצה לבין, יש בעיה חוקית לגור פה? אסור לנו לגור פה? עם כל הכבוד, זה לא נחלתם הבלעדית של קומץ העיקרים שהקימו את היישוב. אנחנו נגד להשתלט, חס וחלילה, לא רוצים להשתלט. זה שאנחנו גודלים באופן טבעי, אנחנו לא צריכים להתנצל על זה שנולדים לנו ילדים, כן? הפתרון הוא באמת, והוא אפשרי, זה להביא אוכלוסייה חילונית מבחוץ, וכמובן לעודד את הדור הצעיר שישאר ביבנאל. ובינתיים, בעוד המתיחות גוברת, ואמש התקיים שוב מפגש ממנו נעדרו חסידי ברסלב, צבי ובני ביתו נאלצו לעבור דירה. הסמיכות לבית הכנסת הדירה שינה מעיניהם. בימי שבתות או בימי שישי, הם היו עושים הילולה. מתחילים לשיר ובאים הילדים וצועקים עד אור הבוקר. איך זה נגמר? באיפוק שלי. עזבנו את הבית משם בגלל שלא יכולנו כבר לסבול את זה. פחד לא מוצדק לחלוטין. כל מי שיש לו טענה, משהו באור החיים שמפריע לו, אני מוכן לשמוע שהוא מוזמן לבוא לפה ולהגיד לי, את חד משמעית. הם ניצחו. כן, אז האם יש לתהליכי גישור קהילתיים סיכוי להצליח? גם בגולן חונכים בימים אלו מרכז גישור קהילתי. חנה אפל מרכזת הפרויקט מטעם המועצה האזורית גולן, ואילן קרן מיוזמי המרכז, חבר בהנהלתו היום, וגם מגשר בו, מצטרפים אליי בעניין הזה. שלום לשניכם, תודה שבאתם ביום הגישור הזה. אז אילן, זה אולי החלק הקשה ביותר בגישור, נכון? להביא את האנשים אליו. בהחלט. אפשר לחלק את הגישור, החלק הראשון זה באמת להביא את הצדדים לשולחן הגישור. למעשה, גישור לא יכול להתקיים אם שני הצדדים לא רוצים להגיע לחדר הגישור, אגב, בניגוד לבית משפט, שמספיק צד אחד שיתבע, והוא יביא בכוח את הצד השני. כן, אז זה אולי העניין, שהתפיסה היא קצת, שכשאתה בא לגישור, אתה מראש יודע שלא תקבל בדיוק את מה שאתה רוצה. כלומר, אם בית המשפט או הבוררות יכולה לפסוק לטובתי או לרעתי, יש לי 50-50, אז בגישור ברור שאנחנו באים לאיזושהי פשרה, לא? לא, לגמרי לא. הדבר היחידי שאתה מסכים, הדבר היחידי שאתה מסכים עליו, כשאתה מגיע לתוך תהליך גישור, אתה מסכים לדבר ולהקשיב. אתה לא מוותר מראש על שום דבר. ואנחנו מכירים דוגמאות רבות לגישורים שאחד ועוד אחד הם 3 ולא 2. חנה, למה זה עדיף על האופציות האחרות שאילן מונה? זה עדיף באופן כללי, ואם אנחנו מסתכלים על המישור הקהילתי, שזה הדגש שלנו בעניין של מרכז הגישור, מכיוון ש גישור עוסק מאוד ביחסים, ומאוד שם על השולחן את המשך היחסים שבין הצדדים. אם היו שני צדדים שמלבד הסכסוך הספציפי הזה לא יראו אחד את השני עד עולם, ולא משנה באיזה תחושה הם יצאו מבית המשפט או מהבורר,
אז כאילו לא כל כך אכפת לי. כן. אבל כשאנחנו מדברים בקהילות ואנחנו מדברים על אנשים שחיים אחד עם השני, פוגשים אחד את השני ברחוב, עם איזשהו סכסוך ביניהם, איזשהו קונפליקט, איזשהם חילוקי דעות, מסתיימים בחוסר סביעות רצון, אפילו של אחד הצדדים. כן. אז אנחנו מדברים על השלכות שהן השלכות קשות גם על האנשים עצמם, שאתה ממשיך לחיות במקום שאולי פחות טוב לך בו. כן. וגם על הקהילה כולה. בטח כשמדברים בקהילות קטנות. אנחנו מרגישים את זה אפילו בצורה יותר משמעותית. בגולן זה קרה ביוזמת התושבים, נכון? נכון. אבל אם בשנייה אחת נחזק רק את מה שחנה אומרת, אחד הדברים היפים בגישור, שלא קורה בתהליכי יישוב סכסוכים אחרים, זה מתן דגש על מערכת יחסים עתידית. ובמיוחד, דוגמה בקהילה, אנחנו ממשיכים להיות שכנים גם אחרי... אז תספר לי קצת מה תעשו במרכז בגולן. קודם כל, מרכז גישור גולן קם, זה איזשהו שילוב של כמה חבר'ה שמשוגעים לדבר, שבאמת מאמינים באמונה שלמה, שזאת הדרך הטובה ביותר ליישוב סכסוכים, במיוחד בקהילה. תמיכה של המועצה, ממש... עטיפה שלנו עם הרעיון ותמיכה, היחידה לפיתוח קהילתי שחנה עובדת במועצה האזורית, עטפה אותנו וממש נתנה לנו במה להריץ את הרעיון. חנה, בואי ניתן רגע דוגמה. למשל, סיפרת לי שאחד הדברים המרכזיים למקור לסכסוכי שכנים זה ענייני כלבים. חשוב לי להגיד שמרכז הגישור לא עוסק רק בסכסוך מאוד מאוד ספציפי בין שני אנשים, אלא מסתכל על הקהילה בצורה הרבה יותר רחבה, והרבה פעמים מדובר בבנייה של איזושהי הסכמה. כן. בין אנשים שונים בקהילה. יפה, הסכמה והידברות, מה עוד יכולנו לבקש? אני מודה מאוד לשניכם שבאתם אלינו לאולפן. תודה רבה. תודה רבה.